ועכשיו, מההתחלה, מבקשת הילדה, בלי שינוי, בלי קיצורים, את אותם הסיפורים. כמו אתמול וכמו תמיד, התינוקת הקשנית, שוב ושוב ועד הסוף, כי הסוף תמיד הוא טוב. אבל אמא עייפה כבר, העיניים נרדמות, גם האותיות בספר כבר כמעט נעלמות. רק עוד פעם, רק עוד פעם, מתחננת הקטנה, רק עוד פעם, רק עוד פעם, רק עוד פעם, רק עוד פעם אחרונה. והאימא נאנחת, טוב, אני רק מתחילה. ומחר נמשיך ביחד, התינוקת מוכנה. כן, מחר נמשיך ביחד, עד הסוף, בלי הפסקה. לילה טוב, אומרים לספר, ולאימא נשיקה.